מה נשתנה הפסח הזה? כאילו ברור, קורונה. השנה נחגוג את הפסח. כל אחד בביתו. לבד או עם מי שגר איתו באותו הבית. חייבים? זה קשה. קשה, אבל אין ברירה. תעשו את זה בשבילי. בשבילנו. עדיף שנחגוג את הפסח הזה לבד, כדי שבשנה הבאה נוכל לחגוג כולנו ביחד. את הפסח הזה כולנו עושים בבית. כל אחד מאיתנו עלול להעביר את נגיף קורונה. מפגשים הם סכנת חיים. איך אומרים אצלנו? עברנו את פרעה, נעבור גם את זה.